חג פסח שמח. כולנו עכשיו קוראים על הניסים אבותינו שקרו בימים האלה, שהם יצאו מהמצרים ומשה רבנו הוביל אותם. ו40 יום שהוא היה על הר סיני, באותו רגע כל העבדים שכחו שמה שעשה משה בשבילהם, את כל הניסים שפתח ים סוף, שהוציא אותם מעבד. הם התחילו לבנות פסלים ולהתפלל לעלים, ואותו דבר קורה עכשיו. העם התחיל לשכוח מה שקרה לנו בעבר. העם התחיל לשכוח את כל הניסים, את כל מה שעשה ביבי נתניהו. הם מתחילים להאמין לכל הקטנים, הצבועים, שמנסים להפיל אותו. הכי קל לעשות את זה. הם מנסים לסכסך בין דתיים לחילונים. ופה זה מכה אחת גדולה לישראל. זה עזרה לאויב. כי הם מנסים לפגוע בביטחון המדינה. לפגוע ביסודות של העם היהודי. ממתי אנחנו מתחילים לחלק אותנו לגזרות? ממתי אנחנו מתחילים לחלק את עצמנו לעמים? אנחנו עם אחד. במשפחה אחת, לא כל הילדים מושלמים, אבל זה משפחה. גם לצערי שיוצא לך ילד, הוא לא טוב, אתה עדיין תומך בילד שלך. והדתיים הם אחים שלנו. תתחילו להתעורר חבר'ה, שלא נקבל יותר מכות מהקדוש ברוך הוא. בואו נתחיל להתייחד וכל הצבועים האלה שמנסים לפגוע לנו בביטחון המדינה, אנחנו נטפל בהם בזמנו. עם ישראל חי, ויחד ננצח.